מרקס לא היה אכפת לו מהפרולטריון. לא עניין אותו. זה לא היה הקטע שלו. הוא רצה להשתמש בהם כדי ליצור דינמיקה מסוימת בחברה, כדי לממש יצרים של השמדה ושליטה. עכשיו, זו אמירה מאוד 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 קשה. אוקיי? זה משהו איך אתה אומר דבר כזה, התנאים באמת היו קשים. אבל זה שהתנאים היו קשים לא מוכיח כלום על מרקס. כדי לדעת על מרקס, צריך לקרוא את מרקס במקור. שלום, והיום בפודקאסט על המשמעות יש לנו העונג לארח את צבי שלם, מומחה למרקסיזם, והשיחה שלנו היום תהיה שיחה קצת לא שגרתית. היא שיחה בעקבות הרבה שיחות שהיו לי עם חבריי, שאני מנסה לשכנע אותם ואני מנסה לדבר איתם, ותמיד התגובה היא אותה תגובה. אומרים לי, אוקיי, אז אתה מצטט את מרקוזה ואת מרקס, ואתה מביא כל מיני אקטיביסטים כאלה קולניים, ואנשים ככה קצת מטורללים, אבל זה לא מחנה השמאל. אתה בעצם עושה מה שעושים לימין, פשוט לשמאל. לימין תמיד אומרים, אתם אלימים, כי יש איזה כמה חבר'ה שהלכו וריססו תג מחיר, או זרקו אבנים, או הרצח בדומה, או ברוך גולדשטיין. ולשמאל מה שעושים זה בדיוק אותו דבר. לוקחים את האקטיביסטים הכי קיצוניים, ובאים ואומרים, הנה, זה מה שמחנה השמאל רוצה, זה מה שמחנה השמאל שואף לקדם, ובדיוק בשביל זה אנחנו נדבר עם צבי שלם, בשביל להבין את הדינמיקה הזאת, והאם באמת אפשר לייחס את המחשבות ואת המעשים של אותם קיצוניים למחנה שלם. שלום צבי. שלום, לעונג לי להיות פה. תודה שבאת, אז באמת הייתי שמח לשמוע ממך ככה תשובה לכל הקושיות שהעליתי, כי באמת מדובר פה בדברים נכונים, וגם אני לא רוצה שיצבעו את כל המחנה בגלל שאיזה אחד קיצוני, או שניים שלא מבינים כלום מהחיים שלהם, אומרים שהם רוצים מדינת הלכה, או רוצים שבג"ץ יתמלא בכל מיני שופטים דוסים כאלה שיכפו על כולנו את חוקי התורה, ואני לא רוצה גם לעשות את אותם דברים לשמאל, וככה לחתוא לאמת. כן, באמת גישה מאוד נכונה. אז ככה, אני חלק נגיד המחנה השמאל, אני כן עושה חלוקה בין אנשים שבאמת מונעים מכוונות טובות, פועלים לטובת זכויות מסוימות, תופסים את השמאל נגיד כדאגה לשוויון, זכויות עובדים ודברים כאלה, אבל יש עוד רובד עמוק יותר אני מכיר, פשוט קראתי את הכתבים של מרקס, של הגל שהגיע לפניו, של מרקוזה מאסכולת פרנקפורט, נדבר עליו, וגם דברים שקשורים לתיאוריית הקוויר, נראה שזה גם קשור, סוג של מיניות, זה נראה לא קשור למרקסיזם וכל זה, אבל אנחנו נראה איך זה כן קשור. והרדיקלים האמיתיים, כלומר המובילים של התנועה, אם קוראים את הכתבים שלהם, זה באמת באמת מזעזע, באמת מזעזע. אז אפשר להגיד, טוב, זה מזעזע, אז אף אחד לא קרא אותם, אז מה זה משנה? אז מה שצריך לשכנע או להראות, זה א', שהמובילים האלה, קודם כל הם באמת מגלומנים קיצוניים, כולל מרקס במיוחד, ואז באמת צריך להראות איך הדבר הזה באמת מחלחל, באיזה מנגנונים הדברים ההזויים לאט לאט מחלחלים. אז נראה קצת איך זה יכול לחלחל, וגם מה קורה בפועל, איך במציאות, בום, רואים את האפקט. אוקיי, אז אולי זה באמת השלב, לבוא ולתת לנו איזשהו מקרה לדוגמה. אתה דיברת בשיחה המקדימה איתי על איזשהו סרטון שנעשה בכאן 11, שאנחנו נשים אותו ממש כאן ועכשיו, והייתי שמח שניתן הדרכה למאזינים שלנו, איך לצפות בסרטון, ומה בעצם אפשר ללמוד מסרטון של כאן 11, שהופיע במהדורת החדשות המרכזית שלהם, וממנו להבין על מרקסיזם, כי הרי בסופו של דבר כנראה עורך החדשות, הגרפיקאי, עורך הוידאו, כל אותם אנשים שהיו שותפים בהפקת הסרטון הזה, שבעצם מדבר על נשים, שמדבר על גברים שמתחרים בספורט לנשים, כנראה לא קראו את מרקס, לא קראו את הגל, לא קראו את מרקוזה, חלקם בטח גם לא היו באוניברסיטה, בחוגים כאלה ואחרים של מגדר, או חוגים שמלאים בהגות הזאת עד לשד העצמות, ולכן באמת הם לא מכירים את זה. אז איך אותם אנשים תמימים מפיקים סרטון שהמסגור שלו, אפשר להגיד, הוא כל כך מגמתי? כן. מה הדרכה שהיית נותן בעצם למאזינים שלנו כשהם צופים בסרטון הזה? הייתי אומר הרבה יותר ממגמתי, כלומר זה ממש מערכת הפעלה חלופית. מערכת ההפעלה שאנחנו מכירים אותה, נגיד, מערכת הפעלה מדעית, בגדול יש לנו עיקרון של ראיות,
שמזנים תיאוריה, ואז מזה אפשר להפיק מסקנות לעולם האמיתי. זה בגדול התפיסה של ניתוח המציאות, אבל בעומק של התפיסה המרקסיסטית, מה שחשוב זה לא מה שקורה, זה לא המציאות האובייקטיבית, אלא ההשפעה. כלומר, צריך להגיע להשפעה מסוימת על הבן אדם. זה המטרה. ואחד הכלים הכי חריפים שבהם משתמשים, זה נקרא לזה מסגור דיכוי פיקטיבי. כלומר, אתה ממסגר את הדבר הזה בתור דיכוי, ומחליט מי המדוכאים ומי המדכאים, וזה בעצם מחליף טיעונים קוהרנטיים. כלומר, זה המסגור. עכשיו, בסרטון הזה, מתחלה מראים כל מיני סיבות למה גברים ביולוגיים שמזדהים כנשים בספורט נשים, זה לא סביר. הם ממש מראים בסרטון הזה כל מיני דברים באמת איומים. יש שם גבר ביולוגי, מרים משקולות ששבר את השיא בקנדה או משהו, והוא אומר, אני לא מבין למה הם מרימים משקולות כל כך גרוע. למה הן? למה נשים? למה הן? אנשים? אני לא דוגמה, כי אני מתאמן פריק. כלומר, הוא גבר. רגע, אז בעצם אתה אומר שלמען ההגינות, עד אמצע הסרטון, אפילו עד השני שליש של הסרטון, יש מצג של ממש הגינות, מציגים את הטיעונים של שני הצדדים, מציגים כמה זה אבסורד שגברים יתחרו בספורט נשים, במיוחד במקצועות של מסת שריר כמו משקולות. כן. מציגים בעיקר אפילו את הצד שמראה שזה אבסורדי. אוקיי, אז המאזינים שלו יצפו בזה עכשיו, בקרוב, אבל איזו עוד הדרכה לצפייה היית רוצה לתת? כן, ואז מעבירים את הטיעונים כנגד הדבר הזה, כנגד גברים ביולוגיים בספורט נשים, לאנשים, לדמויות שליליות, כמו נגיד דונלד טראמפ. עכשיו כבר לא מתעסקים עם הטיעון, עכשיו אנחנו כבר מדברים על דונלד טראמפ. אז עכשיו מביאים פעיל טרנס, שאומר דונלד טראמפ לא אכפת לו בכלל מספורט או מנשים או מה שלא יהיה, ואז בעצם כבר לא התמודדת עם הטענה, התמודדת עם מישהו שעכשיו אומר את הטענה. ואז עוד התמודדות, אז כאילו ככה פותרים את זה, ואז בסוף הסרטון מגיע למסקנה שזה נחשב הדרה. להדיר גברים ביולוגיים מספורט נשים, זה הדרה. עכשיו, אני גם מדבר עם אנשים בארץ, ואומרים לי, אין מצב שבאולימפיאדה יערבבו גברים ביולוגיים בספורט נשים, זה כאוס מוחלט. כלומר, ברור שזה דבר אבסורדי, אבל ברגע שהחליטו, יצרו את המיתוג הזה של המדכאים אומרים ככה, אנשים כמו דונלד טראמפ אומרים ככה, אתה רוצה להיות כמו דונלד טראמפ, אתה לא רוצה להיות כמו דונלד טראמפ, נכון? אז לכן, בעצם האמירה שלו פסולה. אז ככה אתה יכול לקחת רעיונות הגיוניים, ולהעביר אותם לתוך המסגור הזה, שיש את המדוכאים שאתה באדם, ואת הרעים שאתה נגדם, ואז אתה מבין בעצם באיזה צד אתה עכשיו אמור להיות. זאת אומרת שתחילת הסרטון בעצם היא לא סתם מאוזנת. היא מאוזנת גם בגלל שאולי אותם עיתונאים, אותם עורכי חדשות, באמת יש להם איזשהו אתוס שהם רוצים להיות מאוזנים. אבל בסופו של דבר, כשאנחנו רואים את הסרטון הזה כמכלול אחד, אז ההתחלה מאוזנת, וזה מושך גם אנשים שעוד לא לגמרי משוכנעים, שטרנסג'נדרים בספורט של נשים זה דבר חיובי, להגיד אוקיי, וואלה, נתנו פה את טיעונים למה הדבר הזה הוא באמת קשה לעיכול, למה הדבר הזה אולי יש סיבות להתנגד לו, אבל המסר שיוצאים איתו בסוף הסרטון, הוא מסר שמוצג בידי דמויות שליליות, או בידי דמויות שנויות במחלוקת, הרי אני חושב שגם אני וגם אתה, שאנחנו סך הכל לא ממש נגד המפלגה הרפובליקנית, יש לנו איזושהי בחילה, או איזושהי תחושה קשה כשאנחנו חושבים על דונלד טראמפ, ועל כל מיני מילים שהוא אמר, כמו grab them by the... זה, אני לא אגיד את זה כדי שיוטיוב לא יוריד את הסרטון לא מתאים לילדים, ויגביל את הפרסומות, אבל דונלד טראמפ הוא דמות די מגעילה, גם הימין חושב ככה וגם השמאל חושב ככה, ובסוף זה מה שהם נותנים לנו, זה התחושה שהם מוציאים אותנו החוצה אל העולם האמיתי, שבו אנחנו נביע את אותן דעות, או נפעל מתוך תחושות ורגשות. ובעצם אותם אנשים שבאמת כנראה לא מבינים במרקסיזם, והם לא חושבים שהם האקטיביסטים הכי גדולים, הם אומרים, הנה נושא חם,
בוא נדבר עליו, יכול להיות שהם כן לקחו אפילו סרטון מרשת חדשות בינלאומית, כמו פוקס, או כמו CNN, או כמו משהו כזה ואחר, ואז בעצם היה להם כבר הכל חצי אפוי, רק צריך לתרגם את זה לעברית. והמסגור של הסוף הוא בעצם הדבר הכי חשוב. עכשיו בוא נראה את הסרטון ונמשיך לדבר עליו אחר כך. אז אוקיי, אז ראינו את מה שדיברנו עליו, ולדעתי ההתחלה שמביאה טיעונים כאילו הגיוניים, כאילו למה זה לא סביר גברים ביולוגיים בספורט נשים, אני לא חושב שזה ניסיון להיות מאוזן, אני חושב שזה ניסיון לסכל כל מיני טענות הגיוניות. כלומר, הצגנו את כל הדברים האלה, ואז הבן גם יוצא עם התחושה שבעצם הדברים האלה בעצם נפטרו. אם מישהו יבוא אליו, נגיד שמישהו ראה את הסרטון הזה של כאן 11, עכשיו מישהו ישלח לו את הקטע מסאות' פארק, אז הוא יגיד, כן, הבנתי, אני מכיר את זה כבר. או יגיד, כלומר, כל הדברים המטורפים שאפשר עכשיו לשלוח לבן אדם, שנסות להגיד לו, חבר'ה, מה קורה פה? אז הוא יגיד, כן, אבל זה פתור, זה כאילו ירגיש שכבר התמודדנו עם הטענה הזאת. ולעומת זאת, אם הם היו מתנהגים בצורה חד צדדית ומאוד מוטה לכיוון שמאל, או לטובת מרקסיזם, או לטובת טרנסג'נדרים, אז הם היו משאירים גם את המתנדנדים, וגם את האנשים מימין, בתור, רגע, אני מרגיש שלא נתנו לי איך לענות על זה, על אותם טיעונים. זאת אומרת, הדבר הכי גרוע שאפשר לעשות, זה לא להעלות איזשהו נושא, או איזשהו טיעון, ודבר שמאוד מקדם את השיח, זה בעצם להעלות איזשהו טיעון, אבל בצורה חלשה שלו, כן. או להעלות דובר לא משכנע, או דובר שמראש יש לו יחסי ציבור מאוד גרועים, כמו דונלד טראמפ, או יחסי ציבור של איזה קיצוני. כן. זאת אומרת, once העלית טיעון, ונתת לו תשובה מצד האנשים הטובים, מצד האנשים החלשים, מצד האנשים באמת שמאוד קשה להם, ואוכלוסייה טרנסג'נדרית היא אוכלוסייה אולי שהכי קשה לה, אי פעם במציאות, זאת אוכלוסייה שמתאבדת בקצבים מטורפים. שוב, זאת אוכלוסייה שעד לפני כמה שנים היו מגדירים אותה כחולי נפש, או כחולים בדיכאון קליני. אני לא רוצה להתאכזר לאנשים עם דיכאון קליני, אני לא רוצה להתאכזר לאנשים שוב, שלא מוצאים את עצמם בעולם. ואז בעצם מציגים דונלד טראמפ האכזרי, ושתופס בנות by זה, ומציגים מול זה נער או נערה עם דיכאון קליני, או עם איזה שהם הפרעות כאלה ואחרות, ואתה מראש יודע לאיזה כיוון הלב שלך נמשך. כן, אז ברור למה הדבר הזה עובד, רק צריך מאוד להיזהר כאן, אמרת משהו בעד טרנסים, אוקיי? כאילו ככה משתחרר זה באופן טבעי. כאן צריך להבין את העומק של המערכת ההפעלה הזאת, מערכת הפעלה מרקסיסטית, או נגיד באופן יותר עמוק אפילו, מערכת הפעלה נגיד דיאלקטית, המערכת ההפעלה הזאת עובדת על שימוש באוכלוסיות. עכשיו, כדי להבין את זה, זה לא קל, כי נגיד מרקס, אנשים מניחים, טוב, המרקסיזם לא באמת הצליח, אבל מרקס בטח ניסה לעזור לפרולטריון, גם התנאים היו מאוד קשים במאה ה-19, ג'ודס באטלר, שמתעסקת בה, היא כהנת כזאת גדולה של התיאוריית הקוויר, שקשורה לכל העניין עם הטרנסים וזה, אז נראה כאילו היא בעד טרנסים, אבל צריך להבין שלא. זה ממש מסר מאוד מאוד משמעותי. מרקס לא היה אכפת לו מהפרולטריון, לא עניין אותו, זה לא היה הקטע שלו. הוא רצה להשתמש בהם כדי ליצור דינמיקה מסוימת בחברה, כדי לממש יצרים של השמדה ושליטה. עכשיו, זו אמירה מאוד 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 קשה, אוקיי? זה משהו איך אתה אומר דבר כזה, התנאים באמת היו קשים, אבל זה שהתנאים היו קשים לא מוכיח כלום על מרקס. כדי לדעת על מרקס, צריך לקרוא את מרקס במקור. ואם קוראים את מרקס במקור, אז רואים למשל סבל אנושי זה לא היה דבר שהוא רצה למזער. זה לא היה דבר. הוא היה, אחד המאמרים שזה הכי בולט, ויש לו מאמר בשבח הפשיעה. אוקיי? הוא בעד פשיעה. עכשיו, למה אפשר להיות בעד פשיעה? הוא מביא כל מיני דוגמאות. נעשה את זה בקצרה. אז דוגמה אחת, טענה אחת, זה שאם חלק מהפרולטריון הפכו לפושעים, יהיה פחות פרולטריון, ואז יצא ביקוש. מין טענה כלכלית מאוד מוזרה. ועוד רעיון שפושעים יוצרים מקומות עבודה, שוטרים, סוהרים וכאלה, שזה גם טיעון מבחינה כלכלית מחריד, כי כלכלה בסוף אתה רוצה משהו שאתה
כאילו, הוא משתמש בו. טוב, זה טיעון מאוד מוכר, שבעצם מלחמות יוצרות מקומות עבודה, כי ברגע שהעיר נהרסת, צריך לבנות את העיר מחדש. אבל כבר ענה לזה פרדריק בסטיה, בחיבור שלו, חיבור מהמכוננים בכלכלה, ספרון דקיק, אני פשוט לא מצא אותו כרגע, ממש דקיק, הוא קורא לו מה שרואים ומה שלא רואים, ובעצם הוא נותן תשובה לדבר הזה, דרך, אוקיי, אז אחרי המלחמה, העיר נבנתה מחדש, ויש מלא מקומות עבודה בזמן תהליך הבנייה. האם אנחנו יותר עשירים בעקבות מקומות העבודה האלה, שבנו את אותו דבר שלנו כבר פעם? הרי עושר זה לא להשיב עטרה ליושנה, להחזיר את המצב לקדמותו. אני לא יותר עשיר אם מישהו שובר לי את האולפן פה, ואז אני צריך לבנות אותו מחדש. מי שנהנה מזה זה אולי במקרה הטוב, הקבלן. אבל זה לא טוב לכולנו כחברה. זאת אומרת, אתה לא בונה יותר, אתה רק משחזר. אולי עדיף שנבנה יותר, אולי עדיף שנרחיב את הבתים, אולי עדיף שניצור נעליים חדשות ודברים חדשים. זאת אומרת, אני ויתרתי כרגע על, נגיד, כמה מאות אלפי שקלים של להקים את כל הדבר הזה מחדש, ברגע שהרסו לי את זה, אבל לא קיבלתי שום דבר טוב יותר, פשוט החזרתי את המצב לקדמותו ובזבזתי כסף שיכל להיות עכשיו מושקע בחברה חדשה, שיכל להיות מושקע בציוד צילום חדש, שיכל לשפר את מצבי, במקום זה אני פשוט מחזיר. אבל, אוקיי, שוב, פתחנו את כל השיחה הזאת בזה שאמרנו, אנחנו לא רוצים להציג מחנה פוליטי שלם באור של אנשים הכי קיצוניים. ומרקס היה בן אדם אולטרה קיצוני, בזמנו אני חושב שבהלוויה שלו לא היו יותר מ10 אנשים, אוקיי, אז היו 11, בקושי היה לו מניין לקדיש בהלוויה שלו. זאת אומרת, בחייו הוא היה מהאנשים הכי מנודים והכי נדחקים לקרן הפינה, ורק עם הזמן התיאוריה שלו תפסה תאוצה. אז מדובר פה באדם קיצוני, אז גם אם תביא לי את כל הציטוטים של מרקס, שמראים שהוא רצה להשמיד את החברה, ובעצם הוא לא רצה לעשות דברים טובים, ולא היה אכפת לו לא מהעניים, ולא מהפרולטריון, ולא מאף אחד אחר, זה לא משכנע, כי זה לא עומד בהגדרות שדיברנו עליהן בהתחלה. אנחנו צריכים שאתה תיתן לנו איזושהי מוכחות לזה שאפשר לייחס את הקיצוניים לכלל האנשים שפעילים, או נגיד לאותה עורכת וידאו בכאן 11, שכנראה מעולם לא קרא מרקס, איך היא בעצם משרתת את מרקס, גם בלי להכיר אותו, ואיך זה שתיתן לי ציטוטים של מרקס, יעזרו לי בעצם לייחס את המחשבות ואת השאיפות של מרקס לאותה עורכת וידאו ולאותו עורך חדשות. כן, אוקיי, יפה. אז אני כן רוצה להשלים את הקטע הזה עם הפושעים, כי זה דרמטי מאוד, וחד משמעית מראה שהאדם מרקס לא היה אדם טוב. כל שנה אנחנו משלמים עמלות באלפי שקלים לבנקים, לבתי השקעות, לחברות הביטוח, לקרנות הפנסיה ולחברות האשראי, וכולם אומרים לך, לך תתמקח איתם. אבל בואו, זה הרבה יותר קל להגיד מאשר לעשות. רציתי להמליץ לכם על בטר. זו קבוצה של מומחי הייטק ופיננסים שהבינה שהדרך היחידה לנצח את השיטה ולחתוך את העמלות אחת ולתמיד היא באמצעות הטכנולוגיה. הם פיתחו פלטפורמה שיודעת לעשות אנליזת עומק לתמונת המצב הפיננסית שלכם, או במילים אחרות יודעת איפה הכסף שלכם נמצא וכמה אתם משלמים עליו לכל הגופים, מצליבה את כל הפרמטרים הרלוונטיים אליכם באופן אישי, עם התוכניות שמציעים, עם כל הגופים הפיננסיים, 24/7. מגיבה לשינויים בשוק, מוצאת את האלטרנטיבות הכי רלוונטיות עבורכם, ומאפשרת לכם לחתוך את העמלות בלחיצת כפתור. סריקת החסכונות של החברה היא ללא עלות, והחברה מרוויחה רק ואך ורק אם הצליחה לחסוך לכם כסף, והם לא נותנים לאינטרסים אחרים להשפיע על השירות שמספקים. לפרטים נוספים חפשו בטר טכנולוגיה, או ייכנסו לקישור המצורף בתיאור הפרק. אחת הסיבות שפשיעה זה דבר טוב מבחינת מרקס, זה שזה יוצר צורך במכשירי עינויים. עכשיו, למה זה יכול להיות טוב? כי מרקס אומר שזה עוזר לקדם טכנולוגיות, אוקיי? אז סבל אנושי זה לא משהו שהוא רצה למזער. אבל למה אני רוצה להדגיש גם את מרקס, זה כי זה נותן את הסקיצה שירואים אותה אחר כך גם בהמשך. גם ביחס לשחורים, גם ביחס לטרנסים, לכל דבר, שתמיד הרעיון הוא שימוש באוכלוסייה שאתה לכאורה מייצג. רואים את זה בצורה מאוד ברורה בנושא של סחר חופשי. מרקס לכאורה, הרעיון הוא שהוא נגד סחר חופשי וזה, אבל מרקס באמת כותב מאמר שלם שבו הוא מתאר כמה סחר חופשי לדעתו יוצר סבל ומוות, ואז בפסקה האחרונה של המאמר הזה, הוא בעצם אומר, שהדבר הזה מגביר, הסבל מגביר אנטגוניזם, וזה מקדם את המהפכה. ולכן המשפט האחרון זה, I vote in favor of free trade. אני בעד סחר חופשי. כלומר, הפרוליטריון זה כלי
בשבילו גם מתייחס אליו כנשק. הוא אומר, הפרולטריון זה הנשק של הפילוסופיה שלי. זה נשק, וכמה שהנשק הזה סובל יותר, כך יותר טוב. עכשיו, השמאל, אלה שעוסקים בשמאל, נגיד באקדמיה או מה שלא יהיה, הם כאילו מתעלמים מזה לחלוטין. זה כאילו, עכשיו היה דוקומנטריה גם בכאן 11 על מרקס, רומנטיזציה ואידאליזציה מדהימה של מרקס. והוא עדיין נתפס בתור מין אתוס כזה, משמעותי. עכשיו, את אותה תבנית של ניצול המדוכאים שאתה לכאורה מייצג, רואים את זה גם בצורה ברורה אצל הרברט מרקוזה, בטח הזכרת אותו רגע בהתחלה. אז הוא נחשב אבי השמאל החדש בשנות ה-60, דמות סופרסטאר, והוא בעצם הבין שהפרולטריון כבר לא אפקטיבי, אי אפשר יותר להשתמש בו, כי החברה הליברלית עשירה מדי, או אפילו יש לו מושג cruel affluence, כאילו עושר אכזרי, והוא הבין טוב, הפרולטריון הלך, בוא נשתמש בשחורים. כל מיני קבוצות, הוא מדגיש את השחורים, והוא אפילו מביע דאגה ששחורים יתעשרו. כי אז זה יפצל את השחורים, כבר לא יהיו כוח מונוליטי נגד כדי לשבור את החברה. כלומר, התפיסה שוב היא, אנחנו משתמשים באוכלוסייה הזאת למען מטרה מסוימת. עכשיו, זה מאוד ברור גם, והיחס שלו, של מרקוזה למרטין לותר קינג, כולם מכירים, מרטין לותר קינג היה לו חזון חיובי, I have a dream, זה מאוד מאוד ברור שהיה לו חזון חיובי. מרקוזה, אין לו דבר כזה. הוא גם, הוא אומר שמרטין לותר קינג הוא לא מהפכן, כי מרטין לותר קינג רק רצה לממש את הערכים של החברה הליברלית, אז מרטין לותר קינג לא נחשב. אז שוב, שימוש בשחורים במקום בעד השחורים, והדוגמה שאמרנו בהתחלה, שקשורה לטרנסים, אתה אמרת, כאילו כאן 11 או משהו מייצג תפיסה בעד טרנסים, זה לא הרעיון. המובילים האלה, הם, ג'ודס באטלר, היא דומיננטית בתיאוריית הקוויר, היא לא בעד הומוסקסואלי. היא לא. וזה דבר שהוא כאילו סוד כזה, כאילו מה זה סוד? זה כתוב במפורש אצלה, במפורש, מה שכתוב במפורש למשל, זה שהומוסקסואלים משמשים כפרודיה לנורמלי, כדי לפרק את המושג נורמלי. כלומר, רוב האנשים שהם פעילים למען הומוסקסואלים, ורוב ההומוסקסואלים, הם רוצים להתקבל לנורמה. זה בגדול מה שהם רוצים. זה אני, תקבלו אותי, כאילו, זה בגדול הקו. רגע, בוא נדגיש את זה, כי זה, אני חושב נקודה ממש ממש חשובה. מאוד משמעותית. זאת אומרת, נניח שיש לי חבר, דוד, והוא הומוסקסואל. מה השאיפה שלו? השאיפה שלו כנראה היא לא לחגוג את היותו הומוסקסואל, וגם לא להתבייש. כלומר, זה לא מצעד הגאווה, וזה גם לא מצעד הבושה ולהיות בתוך הארון. הוא כנראה רוצה, כמו שהיום הרבה מאוד הומוסקסואלים רוצים, פשוט שיראו אותו, ולא יגידו, ההומוסקסואל, יגידו דוד. כלומר, הוא רוצה להיות הכי נורמלי בעולם. אני לא רוצה שיחשבו עליי גם בתור תמיר שנמשך לנשים, אלא אני רוצה שיחשבו עליי כתמיר, פשוט בלי לתייג אותי בשום דבר שפשוט לא קשור להתנהלות היומיומית שלי. אולי כשהוא יוצא לבר של הומוסקסואלים, הוא רוצה, כן, יחשבו עליו כהומוסקסואל, אבל הוא רוצה להיות נורמלי, הוא רוצה להתקבל, הוא רוצה שהדבר הזה, המאפיין הזה שלו, לא יהיה דבר מיוחד, ושוב, רוב האנשים גם, אני חושב, לא מאוד מעוניינים שכל הזמן ישימו להם תגיות, אלא שיקבלו אותם כמו שהם, שיתעלמו מדברים שהם אולי קצת חריגים בהם, ובעצם להיות חלק מהנורמלי. אבל בשביל האקטיביסטים, האנשים הקיצוניים האלה, כמו באטלר, כמו מרקוזה, כמו מרקס, הם בעצם, רק כל עוד הם לא נורמליים, רק כל עוד הם נתפסים בתור גורם שולי, גורם כזה מתויג, אז הם כלי באותה מהפכה, כלי באותו אקטיביזם חברתי. ואם הם עכשיו, הקבוצה הזאת הופכת להיות פתאום נורמלית, פתאום מתברגנת, פתאום מרוויחה מספיק כסף, פתאום רוצה משפחה כמו כולם, אז הם כבר לא יכולים לשמש נשק באקטיביזם, או במילים אחרות אפשר להגיד שהדבר הכי גרוע שיכול לקרות למרקס, באטלר, מרקוזה וכל שאר החבר'ה שבעצם רוצים להרוס את החברה, או במילים שלהם היותר מפורסמות, רוצים להוביל לשינוי חברתי, תיאוריה ביקורתית ודברים בסגנון הזה, זה שאיזשהו מאבק יצליח מדי, ובכך הוא ייגמר. נגיד, בתחום הפמיניסטי, אפשר להגיד שהמאבק הפמיניסטי
נגמר. אין יותר תקרות. יש תקרות זכוכית, שזה איזושהי תיאוריה ביקורתית שבאה ואומרת, נכון, נשים היום יכולות להיות ראש ממשלה, יכולות להיות מנכ"ליות, יכולות להיות יושב ראש דירקטוריון, עורכות דין וכו', אבל למה אין אותו מספר של נשים וגברים בכל המוסדות האלה? אם כל עוד אין אותו מספר של גברים ונשים בכל מוסדות החברה, כולל מנקות הרחוב וכולל שמרטפיות ומטפלות בילדים קטנים, לא השגנו את המטרה. אממה, מעולם לא ראינו שום קבוצה באוכלוסייה שמגיעה לאחוזים שווים בכל החברה, גם אם הם חזקים וגם אם חלשים, זה ממש לא משנה. מעולם נגיד גרמנים לא התפרסו בחברה האמריקאית, הרי גרמנים הם מיעוט וגם האנגלים הם מיעוט, היום החברה האמריקאית היא חברה של המון סקטורים, מעולם לא ראינו שום מגזר באופן שווה בכל המקצועות, בכל הדרגים בחברה, גם במדרג הכי נמוך וגם במדרג הכי גבוה. מעולם זה לא קרה בשום חברה בעולם, זאת אומרת שהדרישה היום של האקטיביסטים האלה היא דרישה שבעצם אומרת, אנחנו רוצים מאבק בלתי נגמר, שתמיד יהיה לנו מה לומר, ולפי דעתי כמובן אנחנו סיימנו, המאבק הפמיניסטי מיצה את עצמו, מנסים לשכנע כיום ילדות קטנות, ללכת וללמוד מדעים מדויקים, וללכת ולהתפרנס בצורה הכי גדולה שהן יכולות, ויש כאלה שזה מתאים להם, ויש כאלה שזה לא מתאים להם. נגיד אני גבר, ולא הלכתי ללמוד מדעים מדויקים, או להיות בהייטק, לא בגלל שאין לי את היכולות, בגלל שמבנה הנפשי שלי הוא מבנה אחר. אני העדפתי לעבוד עם אנשים, אני העדפתי לעבוד במשהו שהוא פחות מכניס, אבל שאולי יש בו יותר השפעה על אנשים אחרים, אולי לי יותר נעים, אולי אני סתם עצלן, לא יודע, מאלף ואחת סיבות. זאת אומרת, זה לא שמי שחזק, אז הוא בהכרח ירצה להרוויח יותר, ומי שחלש, הוא גם רוצה להרוויח, אבל מה לעשות, הוא לא יכול. יש גם העדפות, יש גם מבנה נפשי, ולא הכל זה אינדוקטרינציה של לאן תשכנעו אותי ללכת. כן. אז זה נקודה קריטית. הימין בדרך כלל נשאר ברובד של הטיעונים הסטטיסטיים וטענה, וברובד הזה של בעצם כן יש זכויות, ואז בעצם לא, ואז ויכוח כזה, אבל הוויכוח הזה עצמו, הוא לא טוב, הוא בעצם, כל המטרה שלו זה לקדם רובד עמוק יותר. כלומר, שלהשתמש בסכסוך הזה, בשיח הזה, כדי לקדם משהו אחר. הדינמיקה העמוקה יותר הזאת היא מאוד משמעותית. חייבים לציין אותה. וצריך לצאת קצת מהאזור, צריך לצאת מהאזור הנוחות של ניתוח הרציונלי. אנחנו, כאילו, בימין נגיד, אומרים, רגע, אבל סטטיסטית אבל טעם סול מסביר כאלה, אבל אי אפשר להישאר ברמה הזאת. צריך לתאר את המהלך הזה. ואיך אנחנו יודעים שהמהלך הוא רוצים לשמר את המאבק. הם פשוט המובילים שלהם, כלומר, אלה שהגדירו את התחומים, זה מה שהם אומרים. מרקס, 4 שנים לפני שהוא כתב את המניפסט הקומוניסטי, זה משמעותי פשוט, כי הוא נתן את הסכמה. הוא ממש תיאר את הדינמיקה שהוא רוצה שיקרה, לא במונחים של פרוליטריון בורגנים. הוא אומר, צריך שיהיה פלח מסוים בחברה, שייצג את ניגוד החברה. וצריך שפלח אחר בחברה ייראה כמו האבן הנגף שעוצרת מהחברה להתקדם. כלומר, הוא אומר מה צריך לקרות כדי לשבור את החברה. כלומר, הרעיון הבסיסי המרקסיסטי אומר, צריך לשבור, הרעיון הוא, אם לשבור את החברה, ניצור מין מבנה, מין שלטון שיעצב את טבע האדם מחדש, ואז יהיה טוב. זה מה שאמור לקרות. אבל כדי לשבור, השיטת השבירה היא אנטגוניזם, היא עירור אנטגוניזם, והשיטה לעורר אנטגוניזם, זה דרך המעמדות. ממש נותן את הסכמה. וזה גם אפשר לראות בתיאוריית הקוויר, אחד המובילים שפיתחו את התפיסה הזאת, קוראים לו דיוויד הלפרין, והוא ממש כותב את זה במפורש. בוא אני אביא איזה ציטוט. אין די בניסיון פשוט לקחת בעלות על ההומוסקסואליות ולהוקיר אותה. ההיפוך הקיצוני של ההומופוביות אינו בטענה עם חזית השחרור של ההומואים מ-1968, שהומו זה טוב, באנלוגיה זה שחור זה טוב, כלומר אנחנו לא שואפים לנורמליות, וגם לא להגיד שהומוסקסואלים זה יותר טוב, אלא בקבלה והעצמה של עמדה הנמצאת בשוליים. לא בשיקום זהות שסומנה כפחותת ערך,
אלא בניצול המקום האופוזיציוני שההומוסקסואליות תופסת. כלומר, תחשוב, צריך רגע לנסות להיכנס לראש של בן אדם שחושב במונחים כאלה. זה לא קל, כי זה לא טבעי. זה אתה מסתכל על החברה ואומר, אוקיי, אני צריך לשבור את החברה. למה? כי אני רוצה כוח, לא רוצה להתקדם, נגיד, אם אני חייל ורוצה להתקדם בצבא, אז אני מורה שאני חייל טוב, ומתקדם בהיררכיה הנוכחית. אז אני צובר סמכות ומה שלא יהיה. אבל הסכמה המרקסיסטית לצבירת כוח, זה לא להתקדם במערכת הקיימת, זה לשבור את המערכת הקיימת. אוקיי, אבל אני רוצה שנחזור ליסודות. השיחה הזאת תתחילה מאיך בעצם מספר קיצוניים משפיעים על כלל החברה, ואיך אני גם יכול לשכנע את חבריי שעוד לא רואים את הדינמיקות האלה, להשתכנע שבאמת, שוב, אותו עורך חדשות ואותה עורכת וידאו, הם חיילים של הדבר הזה, גם מבלי לקרוא, גם מבלי להכיר את הכתבים התיאורטיים. אז אתה יכול להביא דיוויד אלפרין ואת כל החבר'ה הטובים והרעים האלה, and then what? כאילו, איך אני יכול לייחס לאותם אנשים את המחשבות ואת האמירות של ריסוק החברה והרס החברה? כי בסופו של דבר, אותם אנשים שהם עיתונאים ואנשי תקשורת ומשפיענים ופרופסורים באקדמיה, חלקם הגדול, באים מכוונות טובות, הם לא רוצים להשמיד את החברה, ואם הם יקראו את הכתבים האלה, הם יגידו, לא, בסדר, אני מבין שאתה יכול לפרש באיזושהי פרשנות מאוד מאוד רעילה וביקורתית את הדברים שאני עושה כחלק מהרס החברה. אני בסך הכל אכפת לי מטרנסג'נדרים, אני בסך הכל אכפת לי מנשים, אני בסך הכל רוצה שנשים יהיו יותר בדירקטוריונים ויותר במדעים מדויקים. אני לא חלק מהרצון להשמיד את החברה, אני חלק מהרצון לתקן ולעזור לעוולות שאני רואה בשטח ובפועל. מי אתה שתייחס למעשים שלי, האדם התמים שלא קרא מעולם את ההוגים האלה, את הכוונות הרעות האלה? זה גם מנוגד לכל הכללי פרשנות שאנחנו מכירים, שבדרך כלל יש כלל פרשנות שאומר, צריך לפרש את הדברים של הצד השני בצורה כמה שיותר חומלת וכמה שיותר בעצם ככה שהיא תתיישב עם נקרא לזה, עם הדברים שאתה חושב, או עם הסכמה אפשרית עם מה שאתה אמרת כרגע. נגיד, אם אני אומר לך, אולי אתה רוצה קפה, אז אתה יכול להבין מזה, כנראה הוא רוצה שנסיים את הפגישה, ואז שאני אעוף מהבית שלו. לא, באמת סתם יצאת לך לקפה. זה משהו שהוא לא רע, הוא לא רעיל, הוא לא כלום, ואם אתה כל דבר תפרש בצורה שהיא מגלומנית והרסנית כלפי החברה, ושרוצה שליטה ורוצה זה, אז אנחנו לא נגיע לשום מקום, וגם לא נגיע לשום דיון. אתה יודע, הם אנשים תמימים, לא הם אנשים שהם האקטיביסטים האלה, שמגיע למקומות טובים, ואתה יודע מה? יותר מזה, אתה בעצם בפרשנות שלך, שאתה מפרש בצורה כל כך רעילה את הדברים שאנשים הפשוטים אומרים על פי האקטיביסטים הכי קיצוניים, אתה גורם לזה שהשיח ביני, שאני לא מגדיר את עצמי איזשהו אקטיביסט קיצוני שרוצה להרוס את החברה, לבין אנשים תמימים בצד השני, תמימים, לא אקטיביסטים, יתפוצץ, ואם הוא יתפוצץ, שוב, יהיה לנו פה תסיסה חברתית, ויהיה לנו בדיוק את הדברים שמרקס רצה. זאת אומרת, דרך הפרשנות שלך שהיא רעילה, מביאה להרס החברה, על ידי הרס הדיונים הנעימים בין אדם לחברו, בתוך המשפחות שלנו, בתוך הקהילות שלנו, רק בגלל שאתה עכשיו, אוקיי, בוא נראה מה האבא הרוחנית שלך אמר. אותו אדם אומר, זה לא האבא הרוחנית שלי, מה אתם רוצים? אוקיי, יפה, נקודות מאוד מאוד חשובות, כי בן אדם באמת, רוב האנשים כאילו, איפה נפלת עליי עם הדבר הזה? אז קודם כל, לגבי מה שהם עצמם אומרים, מה שהזכרנו, באטלר, הלפרין, מרקוזה, מרקס, הדוגמאות שלנו, אז קודם כל צריך להבין שהם באמת רעילים. כלומר, זה בני אדם שחושבים במונחים של, כמו מאו צטונג. בוא נניח שהוכחת את זה. סבבה, יפה. קודם כל נגיד שהוכחנו את זה, סבבה. עכשיו, מה שהקבוצה הזאת, מה שהסוג של האליטה של הדבר הזה, הצליחו לייצר, זה סוג של group think. כלומר, קודם כל לדבר בתוך האקדמיה, את ההשפעה בתוך האקדמיה. אם אני עכשיו מגיע בתוך האקדמיה, ואני מנסה להגיד חוג למדעי מגדר, על משהו כזה, על ג'ודית באטלר, קודם כל ברור שיעיפו אותי לכל הרוחות. כלומר, אם אני אבוא מול אנשים שכאילו מומחים בתחום, שהם לא יכולים להגיד, לא יודע מי זאת, מה אתה רוצה ממני, מי קרא את זה? אז אנשים שכן אמורים להכיר, אלה שהכי אמורים להכיר, ואני אגיד, שימו לב, ג'ודית באטלר, אתם חוגגים אותה, בתור מישהי שהיא פעילת זכויות הומוסקסואלים, כשבפועל בעצם תראו,
תראו, היא רוצה להשתמש בהם כדי לפרק את החברה. ג'ודית באטלר רוצה שיהיו אינספור, מספר המגדרים צריך שיהיה כמספר בני אדם, כדי שלא יהיה משמעות למושג. אוקיי? אז קודם כל, בתוך האקדמיה, אתה לא יכול שם לבוא עם לנהל שיחה נורמלית. זה בלתי אפשרי לחלוטין. כלומר, המוקד המקצועי, של המוקד חיי הרוח של החברה המערבית, שאנחנו גם סומכים עליהם, על מישהי עם דוקטורית למדעי המגדר, אז היא אומרת איזה מחקרים או משהו, אנחנו סומכים עליה. אז קודם כל שם, שיח אמיתי לא אפשרי. כלומר, זה כבר נקודה משמעותית. כלומר, פה אתה רואה את הקשר בין ההוגים האלה, שכאילו אף אחד לא קרא, מתחיל לחלחל למציאות. אז יש לנו תחומים באקדמיה, שהם בעצם מושחתים. כלומר, הם לא עושים מדע. הם לא מבצעים את הסכמה של ראיות, ניתוח, מסקנות. זה לא עובד ככה. זה משהו אחר לגמרי. אז... ומסקנות מבוקשות. כן, יש ניתוח מעגלי, שיוכיח אותם תמיד גם אם התנאים השתנו. כן. ואז ראיות של צ'רי פיקינג, כמובן ללא ניסויים, ללא דברים אמיתיים. כן. עכשיו, זה לא רק שיש בתוך התחומים האלה באקדמיה סטייה מהנורמה האקדמית. יש אתוס אנטי-מדעי מובהק ומפורש. יש מאמר מאוניברסיטת קיימברידג' מלפני 3 שנים, שמישהי לא מאוד מפורסמת, אליסון ביילי, אבל היא ממש אומרת, יש חשיבה ביקורתית. יש שזה ראיות, ניסוח בהיר ולוגיקה, זה מה שאנחנו אוהבים. וממול, היא אומרת, יש לנו משהו שנקרא פדגוגיה ביקורתית. ובפדגוגיה הביקורתית, אתה לא עוסק בערך האמת של הטענה, אלא אם הטענה משמרת דיכוי. עכשיו, על פניו, אוקיי, אני נגד דיכוי, אם הטענה משמרת דיכוי, אני נגד, אז אתה יכול בקלות להחליק את זה ולעבור. אבל אז אתה יכול, אם אתה כן עוצר, ואומר, רגע, שנייה, רגע. איך אני יכול לדעת אם טענה משמרת דיכוי בלי ראיות? כאילו, איך זה אמור לעבוד? אז פה הקטש שהוא מתחת לפני השטח, שרוב האנשים לא תופסים את זה, אבל זה בסוף מה שקורה בפועל. בסוף, אליסון ביילי, היא תגדיר לך מה זה דיכוי. זה ניחוס כוח עצום. זה הניחוס הכוח העצום. כי עכשיו, אתה אומר, טוב, מה כבר יכול להיות רע? אז אני נגד דיכוי, אז אליסון ביילי. אבל יש דברים מטורפים. היא, למשל, מאמר אחר שלה, היא מתארת שיחה שלה עם סטודנט, והסטודנט אומר, מה אני צריך להגיד? כל דבר שאני אומר זה גזעני, תגידי לי בבקשה מה להגיד. ואז היא מסבירה, זה עוד איזה 2 עמודים, למה הבקשה הזאת שלו היא גזענית. כי הוא אמר אני, כי הוא מחפש כללים, כי הוא רוצה להימלט מהאשמה. זה פתולוגי לחלוטין. אז יש לך בעיה אובייקטיבית. יש לך את האקדמיה, שאנשים חושבים שזה מייצג מדע, ועם תחומים שלמים שהם פשוט לא עושים את זה. אז יש פה כבר אלמנט של הונאה ציבורית, כי מישהו מגיע עם פרופסור, אומר לך משהו, יש לו מקור סמכות, לא רק סמכות מקצועית, אלא סמכות מסרית, ובעצם התובנה כאן, שהסמכות המוסרית הזאת והמקצועית הזאת מזויפת, היא לא קיימת. אתה מכיר את ה-Grievance Studies Affair, נכון? אפשר לא. Grievance Studies Affair. Grievance Studies זה מדעי המרמור. מדעי המרמור, אז יש בחור שאני מאוד מאמיץ על התכנים שלו תמיד, ג'יימס לינזי, הוא מעמיק בתיאוריה וגם במה שזה עושה בפועל, שזה מאוד חשוב. הוא גם ראיין את נתניהו לאחרונה, נכון? לא נראה לי. אוקיי. ג'יימס לינזי, והוא קרא מאמר, שגם אני קראתי אותו, על חקר, נקרא חקר קרחונים פמיניסטי. עכשיו, המאמר הזה לא התפרסם במדעי המרמור, ב-White Studies, Fat Studies, Women Studies, הוא התפרסם בג'ורנל גיאולוגי מקובל. והוא קרא את זה, והוא כאילו כל כך נפגע מהמחיקת המדע, שהוא כאילו אומר שאני 3 ימים לא יצאתי מהחדר. הדברים שם, כאילו אי אפשר להאמין שזה כתוב. בחקר קרחונים. אז נגיד כתוב שם, למרות שכתוב פמיניסטים, מתבססים גם על המסגור דיכוי של ילידים אמריקאים, אז יש שם, הם מביאים אמונה תפלה שלהם, שאם מתגנים עם שומן ליד קרחון,
זה יוצר קרחון חדש בן לילה. אז באים עם הטענה הזאת לחוקר קרחונים, והוא כזה, אין לו מה להגיב, והוא כזה נסוג, ואומר, לא, אני מה לעשות עם זה כל כך, ומתארים אותו כאיש בעייתי, ובתוך המאמר הזה, הגיאולוגי, אומרים לך את המשפט, בדרך השיטה הזאת, ועם הדוגמה של האמונה התפלה הזאת של השומן וקרחונים, אפשר to subvert the hegemony of the natural sciences. כלומר, יש לך מטרה מובהקת בתוך ז'ורנל גיאולוגי לפרק את המדע. התפיסה הזאת הפתולוגית, שהיא ממש פתולוגית, היא באמת מסתכלת על המדע. אנחנו חושבים שמדע זה האובייקטיביות, כאילו זה סמל אובייקטיביות, זה אובייקטיביות. אוקיי, אז תראה, מה שהוכחת עד עכשיו, בסך הכל שיש אקטיביסטים, האקטיביסטים האלה הם מטורללים, מטורפים, יש להם שאיפות להרוס את החברה. כן. אני גם הייתי אומר שהם הם פשוט שונאים את המערב, זאת אומרת, הם שונאים את מי שהם, הם שונאים את המקצוע שלהם, הם שונאים בעצם... פה אתה מדבר על רמות טיפה יותר נמוכות. לא, אני אומר, תראה, מי שבא ואומר המון ביקורת רק כנגד המערב, אבל אין לו שום ביקורת על חברות ילידיות שעורפות את הראש של נשים ושורפות אלמנות ועושות כל מיני דברים נוראים בעולם השלישי, רק כי הם מוחלשים, הם מדוכאים, ולכן אסור לצאת נגדם, בינינו הוא שונא את המערב בצורה מאוד מאוד קשה. אם אתה יוצא כנגד החברה הכי פמיניסטית שהייתה אי פעם באנושות, שזה המערב, ואתה מבקר אותה כל הזמן בצורה רגילה, ואתה בכלל לא נוגע באף חברה אחרת שהיא חברה הרבה יותר שוביניסטית והרבה יותר פטריארכלית, אז יש לך פה איזשהו מין יחסי שנאה למערב. אבל אני אומר, אוקיי, אז אמרת שאותם אקטיביסטים הם באמת מאוד מטורפים, מאוד קיצוניים, שונאי עצמם וכו' וכו'. אולי אפילו האקדמיה בספר תיאוריות ציניות של לינדזי, בעצם הוא מסביר בצורה מאוד מאוד יפה, את זה שהאקדמיה מטורללת לגמרי. אבל אני הייתי רוצה שנתקדם ונראה איך האנשים הפשוטים, למה אתה מייחס להם גם את אותן כוונות זדון, את אותה שותפות פעילה, לא סתם שותפות סבילה, אלא שותפות פעילה במאבק הזה. טוב, אז קודם כל רק אני אדייק את הקטע של שנאת המערב וזה, אז קודם כל כן, כבר אנחנו מסכמים שהמובילים פה לא מעניין אותם זכויות פועלים, או שחורים, או הומוסקסואלים, או טרנסים, או שום דבר בכלל, מעניין אותם להשתמש באוכלוסיות כדי לפרק את החברה, כדי להשיג כוח, אוקיי? המניעים פה זה יצר הסמדה ושליטה, זה האליטה הזאת, אוקיי? רובד אחד למטה, אנחנו רואים שיש להם תחומים שלמים באקדמיה, שהם בעצם מושחתים, הם לא עושים מדע, ויש פה כבר אפקט על הציבור, כאילו יש פה אלמנט של הונאת הציבור. עכשיו, איך זה עוד משפיע, אוקיי? אז אין פה באמת טענה שכל האנשים שבאים למצעד הגאווה או משהו, אז הם בכלל קשורים לדבר הזה, הם לא. רוס את החברה. ברור שלא, לא. משתמשים בהומוסקסואלים רק כלי. לא. כל הדברים האלה שבעצם, מה אמרת על האקטיביסטים? על האקטיביסטים. כן. אקטיביסטים שהם כבר בתוך המערכת האקדמית, ויש להם את הסמכות הזאת. אוקיי. אז איך זה מחלחל משם? כלומר, אוקיי, אז איפה זה רלוונטי? איפה זה משפיע? אז נראה שני דוגמאות, תחומים שאני מכיר לעומק, איך הדבר הזה באמת משפיע בפועל על החברה, זה גם בנושא של הטרנס הזה, שימוש בטרנסים, ובנושא החינוך. מה קורה בפועל בתחום החינוך. אז קודם כל, יש פה בנושא של הטרנס השפעה על העולם האמיתי. עכשיו, תחומים אקדמיים הושחתו. יש רעיון מאוד יפה עם ג'יימס קנטר, שהוא פעיל הומוסקסואל, היה פעיל מאוד בתקופה של הניסיון להשיג זכויות, והוא עבד במקום של חקר מיניות, והוא שם לב שמשתמשים באיזשהו מושג מסוים במלא דרכים שונות. והוא כתב מכתב באיזו תפוצה מצומצמת של, אוקיי, בואו נדייק את המשמעות של המושג הזה. הייתה עליו התקפה מטורפת רק על הניסיון לגדיר מושג, וגם העיפו אותו משם. עכשיו, אז אוקיי, אז יש לנו תחום באקדמיה מושחת בסדר, אבל השלב הבא זה מוסד רפואי, כלומר כבר לא אקדמי, רפואי, שאמור לטפל באנשים. אז איגוד רופאי אמריקאים, איגוד רופאי ילדים של ארצות הברית, יש כזה איגוד ענק,
והוא הוציא הצהרה המלצה שקשורה למודל האשרור. כלומר, מודל שאומר, אם ילד אומר שהוא ילדה, עושים ככה וככה וככה, כולל התערבות פרמקולוגית וכירורגית. ואותו חוקר מיניות אמר, רגע, זה מוזר שהם הוציאו את ההצהרה הזאת, כי זה לא נתמך על ידי ספרות רפואית, ואז הוא ראה שההמלצה התבססה על מחקרים שאמרו את ההפך המוחלט. אז יש לך כבר השחתה, כבר שהגיע למוסד גדול ומקובל ציבורית. שמה שהוא אומר כבר, יש לו השפעות רפואיות, כי זה מה שהוא עושה. אז ההשחתה כבר מגיעה לשם, אוקיי? עכשיו, משם, מארצות הברית, זה גם מגיע כמובן גם לארץ, והם עכשיו יכולים לצטט את המוסד שהושחת. ואז מגיעים למשל בארץ לחוזר מנכ"ל משרד הבריאות, שהוא ממש ברוח הזאת. לפי החוזר מנכ"ל הנוכחי של משרד הבריאות, אם נגיד סתם ילדה בת 10 אומרת לך אני בן, אז אם אתה אומר לה רגע בוא נחשוב על זה, או אי אפשר להפוך לבן, אז... אם אתה בכלל שואל אותה שאלות על זה, ולא ישר אומר לה, וואו, זה ממש אמיץ, כל הכבוד. אבל מה אתה בא להוכיח? זאת אומרת, מי שרוצה להכיר את התיאוריה הטרנסית, ואת הנזקים שהיא עושה, ואת הדרך שבה היא פועלת, יש את הספר נזק בלתי הפיך של אביגל שרייר, בהוצאת צלמיר, ספר נהדר ומחריד, אני ממליץ גם לקרוא אותו וגם להימנע מלקרוא אותו, כדי לא לקבל סיוטים בלילה, זה באמת ספר מזעזע וכואב מאוד בבטן. כן. אבל מה אתה מנסה להוכיח? בעצם צריך לראות את המהלך, איך הדברים, איך מרקס, איך הסכמה הזאת הגיעה לתחומים שונים, משם לתוך תחומים שלמים בתוך האקדמיה, עם היומרה המדעית והמוסרית שבאה עם זה, משם לתחומים, למוסדות רפואיים ממש, שהם כבר מתעסקים בעולם האמיתי, לא סתם, בבני אדם, בבריאות של בני אדם, ונזקים ארוכי טווח פוטנציאליים, ההשחתה הגיעה לשם, ומשם גם לארץ. עכשיו, ברגע שמשהו כבר מופיע בחוזר מנכ"ל משרד הבריאות, עכשיו, אני כבר אדם רגיל מהרחוב, אני לא התעמקתי במרקס ובטלר ושום דבר מזה. משרד הבריאות עכשיו אומר משהו, אוקיי. טוב, משרד הבריאות אומר. ואז כשאתה עושה את מה שמשרד הבריאות אומר, אתה עושה את זה כי משרד הבריאות אמר, כאילו זה הגיוני. ואם מישהו מסוים מתעלם מההנחיות, מהחוזר מנכ"ל משרד הבריאות, והוא אומר לבת שלו, לא, ילד, לילדה, לא יכול להפוך לילד, אז אתה כבר יכול להגיד, רגע, הוא לא מעודכן, הוא פרימיטיבי, הוא לא הבין, הוא לא יודע שעכשיו הוא יגרום התאבדויות, ואז ואפשר גם לטפח את זה מאוד, את התחושות, התחושת אנטי כלפי החבר שלך שלא מקשיב למשרד הבריאות, מה זה? זה אנשים מקצועיים, מה קורה פה? ואז אתה מתחיל ליצור פה ממש פילוג עמוק. כלומר, כי כבר יש כבר מי שזורם עם החוזר מנכ"ל משרד הבריאות, ויש מי שלא, וכבר מתחיל להיות מתח. וזה עוד סוג של מתח שאותם הרדיקלים בעצם משרת אותם. אז רדיקלים, האקדמיה נתפסת בחברה המערבית כמומחים לדבר, ואז המומחים האלה, האקדמיה, נותנים המלצות לכל מיני אנשים שכבר אנשי מקצוע בתחום ספציפי, לא כאלה שכותבים מאמרים על רפואה, אלא רופאים, ממש רופאי ילדים, משפיעים על המערכות, כמו מערכות חוקיות, חוזרי מנכ"ל, הנחיות רשמיות של איגוד הפסיכולוגים, איגוד רופאי ילדים, ובעצם משם אתה אומר, הושגה מטרה, לא הושגה מטרה כי עכשיו יש לנו יותר טרנסים, או כי מתייחסים אליהם בצורה יותר מכילה, יותר מבינה ויותר מודדת, אלא עצם זה שיש עכשיו מאבק סביב נושא הטרנסים, עצם זה שעכשיו זה בכלל אישיו, הרי לפני 20 או 30 או 40 שנה, כן, היו ילדים שהרגישו שהם נולדו בגוף הלא נכון, וזה היה, אם אני זוכר נכון את הנתונים, 1 ל-30,000 ילדים, בנים, בנות מעולם לא ראינו אפילו מקרה אחד כזה, שבת שאומרת שהיא נולדה בגוף של בן, שוב, הכוונה היא לא לבת 4 שהיא חושבת עכשיו לשחק משחק, אלא באמת מקרה אמיתי של נערות קצת יותר מבוגרות, ובעצם 1 ל-30,000 לא גורם איזשהו מתח חברתי מטורף. אבל כשאתה הופך את זה לתופעה שהיא הרבה יותר רחבה בחברה, והרבה יותר שומעים עליה, והרבה יותר שכיחה, שם אתה הגעת למטרה שלך בתור אקטיביסט. זאת אומרת, כאילו, כל המטרה שלהם זה בסך הכל להשפיע מהאליטות
אינטלקטואליות למטה, אל המומחים, אל החקיקה, וליצור מתח חברתי, כי הם רוצים מתח חברתי, הם רוצים תסיסה. כן, הם רוצים מתח חברתי, רוצים את הדיכוטומיה. וברגע שיש לך דיכוטומיה, אתה יכול ממש להשתמש בה. כלומר, עכשיו יש מישהו שלא יודע, מדבר על כלכלה, מדבר על משהו, לא יודע, רץ לבחירות, לא יודע מה, אז אתה עכשיו יכול להשתמש בדיכוטומיה הזאת ולהגיד, אוקיי, אתה בעצם מתנגד לחוזר מנכ"ל משרד הבריאות, מה אתה בכלל... אז הם יצרו בעצם זירת מאבק פיקטיבי מכלום, כדי שיהיה מאבק, כדי שאפשר להשתמש בדינמיקה של המאבק. עכשיו, רוב הימין לא חושב במונחים האלה, אומר, אוקיי, יש מאבק. אז הם אומרים ככה, אז בואו נשתמש במחקרים סטטיסטיים ונראה שטה, אבל מה שאנחנו לא עושים, הולכים רובד אחד מתחת ואומרים, המאבק הזה לא אמור להיות בכלל. המאבק הזה זה המצאה, המאבק הזה זה פיקציה, המאבק הזה מומצא. אוקיי? זה הרובד הנכון שצריך לענות לדברים האלה. ומה שקורה כרגע בארץ, זה שהאיגודים מקצועיים באמת הושחתו. כלומר, השיח, כמו בכאן 11, לא מדברים במונחים של חשיבה ביקורתית, של הנה ראיות, בואו נעשה ניתוח, מסקנות. טוב, הם לא אמורים, הם עושים בסך הכל כתבה. לא, אני אומר, וזה גם... כתבה היא לא משהו מדעי. ברור, אבל גם בתוך האקדמיה וגם באיגודים המקצועיים, אין את השיח הזה. השיח עובר לגם אותו מוסד לחקר מיניות, שג'יימס קנטור למשל עבד בו, הוא בסך הכל ביקש שמושג יובהר, כלומר אוקיי, רק תגידו על מה אתם מדברים. זה כבר היה אסור, כלומר, המערכת ההפעלה השתנתה. זה לא חקר מיניות, המילה חקר נותנת לך לחשוב שיש פה איזשהו משהו מדעי. אבל יש לך פה משהו אחר, יש לך פה ניסיון, מה שמשמעותי זה רק ליצור דינמיקה מסוג מסוים, שתשיג אפקט מסוים. כן, ובתחום החינוך, אני מכיר היום במקרה, לפני שהגעתי לפה, ראיתי איזה מאמר בהארץ על פאולו פריירה. אף אחד, רוב אנשים לא שמעו עליו, אבל פאולו פריירה הוא בעצם בן אדם שצריך להעביר את הסכמה המרקסיסטית לתחום החינוך. הוא מאוד מאוד העמיק מאוד במרקס, ורואים שהוא הבין אותו טוב מאוד, אבל הוא בעצם אמר, הילדים הם מדוכאים. עכשיו, על פניו אתה יכול להגיד, טוב, יש בזה משהו, הוא יכולה להיות נוקשה מדי. אומרים להם מה לעשות, הם מקבלים עונשים, אנחנו בחיים לא מקבלים עונשים. במקרה הכי גרוע מפטרים אותנו, אנחנו ערבים עם האישה שלנו, אלה העונשים. כן. אז הוא העביר את הסכמה המרקסיסטית לתחום החינוך, וזה סימן רע, כי אנחנו יודעים שהסכמה אומרת, אתה הולך להשתמש במי שאתה עכשיו הגדרת כמדוכא. כלומר, פאולו, וזה מאוד בולט בפאולו פריירה המקורי, מאוד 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 ברור. הוא ממש מסביר מה צריך לעשות. כשאתה מלמד קריאה, לא ללמד לפי המילים הכי פשוטות, אבא, אמא, לראות את 17 הדברים שהכי מטרידים את הילד, אז נגיד אולי עוני, אולי בניגריה עשו ניסוי כזה, אז זה נפט, כי יש המון שחיתות עם נפט, ובניסוי בניגריה שבאמת עשו בפועל, חוקרים גרמנים, ראו שזה נורא הצליח. מה הצליח? התלמידים הפכו לאקטיביסטים, ממש. כלומר, לקרוא כבר לא עניין אותם בכלל ללמוד לקרוא. הם פשוט הם היו מוצפים רגשית, ורק התחילו לצעוק שינוי, והתחילו לצעוק על המורים שהם גם חלק מהבעיה, כי הם חלק מהמערכת. כלומר, פריירה מסביר בצורה ברורה, זה מטורף, אבל זה ממש מפורש, כאילו זה טקסט מפורש של פריירה. בעצם להשתמש בכיתת הלימוד, במקום להעביר את הערכים של החברה, ומיומנויות להשתלבות בחברה, במקום זה, המטרה היא לגדל את האקטיביסטים שהתנגדו לחברה. עכשיו, זה מפורש. עכשיו, זה נמצא בעומק הפריירה. האוונגליסט הגדול שהביא אותו לארצות הברית, וקנדה, קוראים לו הנרי ג'רו, והוא חי היום. לא רק שהוא חי היום, ראיתי אקדמאית בארץ ששלחה תמונה שלו, בקנדה, כי היא הייתה בהרצאה שלו. אז אותו אדם שהביא את פאולו פריירה לתוך עומק החינוך של המערב, שהוא בהגדרה רוצה לפתור את המרקסיסטים, יש בעיה שמגדירים the problem of reproduction. מה ה-problem of reproduction?
של השחזור, שהדור בחברה יוצר את הדור הבא שדומה לו. זה מוגדר בתור בעיה, כי צריך לשבור את החברה. אז הדבר הזה, זה הכי הפיכה שיש. פאולו פריירי היה בעד מאו צה טונג בשנות ה-80, אחרי שכבר ספרו את העשרות מיליוני גופות. זה אדם מחליא לחלוטין. אבל לא מציגים אותו כך היום, לפני שהגעתי לפה, בכתבה בהארץ, מציגים את פאולו פריירי כדמות משמעותית, לוקחים גרסה מאוד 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 מרוככת שלו, אומרים שהוא האלטרנטיבה, פאולו פריירי הוא הפתרון להוראה מאוד מקובעת מדי. בנקינג מוד, או שאתה מעביר את הידע. כאילו, או שאתה עושה בצורה יותר מיבשה, מעביר מידע בצורה יבשה, או שאתה מהפכן מרקסיסטי. זה שתי אפשרויות. הדיכוטומיה הזאת, המרקסיסטים תמיד מאוד מדגישים דיכוטומיה. זה לא שאין מגוון תפיסות. אם אתה לא חושב שעכשיו בתחום הטרנס, עכשיו גברים ביולוגיים צריכים להיות בספורט נשים, אתה מהרעים. זה תמיד עובד ככה. עכשיו, בתחום החינוך, עכשיו תראה, גם בכל המכללות בארץ בגדול, מציגים את פריירי בתור משהו מאוד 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 חיובי. עכשיו, אם אתה תתחיל לחפור, אין לך בכלל מקום שם. אין לך בכלל מקום להגיד, כלומר, המציאות היא מחוץ ל-Overton window, נגיד ככה. זה האליטה האינטלקטואלית שלנו, שאמורה להיות, מה זה מחקר? זה התייחסות למציאות. אנחנו מנסים ליצור מרחב אינטלקטואלי נקי, לקדם לתפוס את המציאות, והמציאות עצמה היא מחוץ לדיון בכלל. כן, אז באמת בוא נראה איך אנחנו מקשרים את הדברים שאתה אומר עכשיו, אמרת על חינוך, אמרת על הומואים, אמרת על טרנסג'נדרים, כאילו באמת הצגנו 3 או 4 נושאים, שבהם אנחנו רואים את המטורללים, אותם הוגים שרוצים להרוס את החברה, מגיעים לאקדמיה, האקדמיה מאמצת, מביאה לדרג מקצועי, דרג מקצועי מעביר הלאה. בואו ננסה באמת לראות מה התמריצים של אותם אנשים, אם הם לא רוצים להרוס את החברה, אותם מורים. אתה יודע, אותם מורים שאומרים, וואלה, מה שלמדתי בבית ספר לחינוך, פריירי הזה, הוא טוב, הוא יכול להעשיר, הוא יכול לעשות חינוך יותר דיאלוגי בכיתה, הוא יכול לערב יותר תלמידים. זאת אומרת, רוב המורים, הם לא אנשים אתה יודע, אפילו לא רוב. 99% מהמורים הם לא אקטיביסטים מטורפים, אני בחדרי מורים כל הזמן, אני פוגש הרבה מאוד אנשים שבסופו של דבר מושפעים מהרעיונות האלה, אבל הם אנשים שרוצים רק בטובת הילדים. זאת אומרת, כוונותיהם טובות וטהורות. יש כמה אנשים שאומרים לא, הילדים הם באמת כלי לאיזה מאבק חברתי, ואנחנו צריכים פה לעשות איזשהו מאבק, אז נכון, הם ילמדו פחות שעה מתמטיקה, אבל זה יהיה לטובה, כי בסופו של דבר אנחנו נקדם את החברה למקום טוב, ממילא ייקח את המקום של מתמטיקה, לא צריך, כלומר הם באמת גם הם לא רעים, כי גם הם אומרים, לא צריך מתמטיקה בעידן המחשבון, בעידן התכנות, בעידן ה-AI, יהיה צריך מיומנויות אחרות. לכן מה שאומרים לי ללמד, לא רלוונטי, ולכן עדיף שאני כרגע יעסוק בערכים וזה. אבל אם אני עושה ניתוח של התמריצים, של המורים, של הרופאים, של הפסיכולוגים, של כל אותם אנשים, הרי מה יותר קשה? להיות פסיכולוג שבאמת מנסה להבין את נפש המטופל, ובאמת אומר לו שנייה, אתה אומר שאתה מרגיש כאישה, מתי זה התחיל? מה בדיוק? באמת לבוא איתו בדיאלוג עמוק, שהרבה פעמים, אתה יודע, בפסיכולוגיה זה לא מוביל לשום מקום. הרבה מאיתנו עשו טיפולים וראו שאוקיי, גם אחרי חודשיים אתה עוד לא לגמרי מפיק את התוצאות מהטיפול הזה, ששילמת עליו אלפי ועשרות אלפי שקלים. מה יותר קל? להיות פסיכולוג אמיתי, כזה שחופר ומשבוע לשבוע, וחושב על הפגישות, ומסכם, ומנסה להביא משהו חדש, וכל מיני שאלות טובות, או תוך 2 טיפולים, או תוך טיפול אחד בארצות הברית, כבר להביא לו כדורים, וכבר להתחיל את השינוי, ולחגוג את השינוי שלו. זה יותר קל לחגוג איתו את השינוי. גם מדדי ההצלחה, זה באמת האם הוא מתקדם. אז אתה רוצה שהוא יתקדם, אתה רוצה שהוא יהיה בתהליך, ובאמת התהליך הזה הוא גם מונע על ידי כדורים, שבסופו של דבר, טסטוסטרון לדוגמה, מאוד משפר את המצב רוח. מה יותר קל להיות? מורה שאומר, 1 ועוד 1 שווה 2 נקודה, או 1 ועוד 1 שווה מה שאתה מרגיש ביחס לדיכוי לגבי הנפט בניגריה. וזה הרבה יותר קל להיות מורה שהוא בלי סטנדרטים, בלי אמת מידה ברורה. כלומר, אם אנחנו רואים את ההשחתה הזאת של האקטיביסטים, ההשחתה היא בעיקר עובדת כי אותם אנשים בקצה יותר קל להם לבצע את המקצוע שלהם, כי המקצוע שלהם מושחת לגמרי על ידי היעדר הסטנדרטים
הכנסת הערכים לתוך המקצוע בתור מטרה מרכזית. ויותר קל למורים, יותר קל לפסיכולוגים, יותר קל לרופאים, שאין שום סטנדרטים. זה לא שאם הבן אדם הזה עכשיו יחיה בבריאות פיזית, זה יותר טוב. לא. אם הבן אדם ייקח את הכדורים ויראה יותר כמו הסטריאוטיפ של אישה, או כמו הסטריאוטיפ של גבר, אמנם הכלי לב שלו יהרסו לגמרי, כי אישה שלוקחת טסטוסטרון, הכלי לב שלה והכלי דם פשוט נהרסים, והיא חוטפת התקפי לב, אם זה נכון, פי 20 מאשר גברים. אז אוקיי, הרסת לה את החיים, גרמת לה למות תוך 10-20 שנה, אוקיי, אין סטנדרטים אבל, העיקר זה מה שהיא מרגישה. גם אין אחריות מקצועית ואין ביטוח. זאת אומרת, אולי השיתוף פעולה של אותם אנשים תמימים שכוונתם טובה, היא בגלל שאמרו להם, תקשיבו, אתם בכלל לא צריכים להכין שיעור, אתם בכלל לא צריכים לתת שיעורי בית. שוב, התחום של מורים מוכר לכולנו. אתם לא צריכים לתת שיעורי בית. אתם לא צריכים לתת שיעורי בית, אתם לא צריכים לבדוק שיעורי בית. אתם לא צריכים לבדוק שיעורי בית, אתם לא צריכים לנהל מחברת מסודרת כמו של המורים של פעם, של הוא עשה, הוא לא עשה, עם הסימונים הקטנים האלה. אתם לא צריכים לחשב בצורה משמעותית. אף אחד לא נכשל. איזה כיף, כי בעצם העיקר זה התחושה של הילד. אז אם כולם עוברים, יש לכם פחות לחץ כמורים, יש לכם פחות טלפונים מההורים, מהמנהלת, מהפיקוח. אוקיי, כולם עברו. יש שקט תעשייתי. אתה יוצר שקט, אבל גם אתה יוצר תסיסה ערכית בתוך הכיתה, בזה שאמרו לך, כן, התפקיד שלך כמורה זה לדבר איתם על דיכוי, על כמה אתם מסכנים. אתה בעצם לא נותן שום דבר לתלמידים שלך בתור כלי, אבל אתה כן יותר קל לנהל שיעור, השיעור כולם פעילים, איזה כיף, כולם יכולים להביע את הדעות שלהם, מורה ותלמיד זה שווה, אז כאילו יש משהו דינמיקה שהיא קלה לך, היא פשוטה לך, ולכן גם אם אתה לא מאמין ברעיונות האלה, הרעיונות האלה הם גורמים לך בתור מורה, או בתור פסיכולוג, או בתור רופא, נחת, חוסר אחריות אישית, אתה לא אחראי למה שקורה, יש דינמיקה שמספרים לך שהיא טובה, והעיקר מה שהמטופל רוצה, אין איזה סטנדרט מקצועי, ואולי בגלל זה אתה נשאב, דווקא בגלל המערכת תמריצים שאומרת לך, פחות אחריות עליך כמורה, פחות אחריות עליך כרופא או כפסיכולוג, אתה תזרום עם הדברים שבאים מהשטח, וככה בעצם השגת את המטרה שלך. כן, אז א', נכון, ב', אני יכול אפילו להיות עוד יותר לטובת המורים בקטע הזה, ולהראות איך, עוד איזה דרך שבה זה יכול לקרות, גם עם מורים שהם לא עצלנים אפילו, אבל כן, זה הקטע של אימום סטנדרטים הוא מאוד מאוד משמעותי. זה כי המרקסיסטים בעצם, מי שרוצה לפרק את החברה, אז בוודאי הוא רוצה לפרק סטנדרטים, ובעצם יש לו ברית טבעית, א', עם חסרי כישרון, או אנשים שרוצים לעבוד פחות, וגם, אם כבר זה, יש לו גם ברית טבעית עם שחיתות. כלומר, ברגע שיש לך סטנדרטים עמומים כאלה, ואתה מושחת אינטליגנטי, אתה יודע, אתה תמצא את הדרך איך להרוויח מזה ולהרוויח המון. אז לכן, זה אחת הסיבות לדינמיקה, איך כמה מטורללים מצליחים להשפיע בצורה לא פרופורציונלית, זה שהם חוברים לאינטרסים האלה. כי כשהם חדרו למוסד, נגיד לאקדמיה או למוסד רפואי, זה רק כלי, לא מעניין אותם האקדמיה, אפילו נגד העיקרון של הריגורוזיות מדעית, לא מעניין אותם הפונקציה המקורית של המוסד אליו הם חדרו, הם רוצים להשתמש במשאבים שלו, ביוקרה שלו, וגם להשפיע על האנשים שבתוך המוסד. זה כוח אדיר. זה כמו וירוס, ממש המודל הוא של וירוס, שאתה חודר למערכת, ואתה גורם, לא מעניין אותך שהתא זה אמור להיות השריר, מעניין אותך שהוא ייצר עוד וירוסים. זה בדיוק, זה אותה דינמיקה בדיוק. אז עכשיו, המורים, אז יש את האלמנט של, נגיד, זה יכול להקל להם את העבודה, זה גם אינטרס כזה של היצירת מערכת אינטרסים, שזה משהו מערכתי מאוד עמוק, שאתה משנה את מערכת האינטרסים, אבל גם מורה שרוצה להשקיע, גם הוא יכול ליפול בדבר הזה. כי בעצם הדבר הזה מפתח תפיסה שגויה של מה זה חשיבה ביקורתית. זה ברמה עמוקה, זה דבר, אם אתה רוצה לתקן משהו, זה מה שצריך, זה משהו בסיסי שאתה צריך, אפשר להסביר ולמה צריך, מה זה חשיבה ביקורתית אמיתית. אז חשיבה ביקורתית, המרקסיסטים בעצם מתארים חשיבה ביקורתית להיות ביקורתי כלפי החברה. אם אתה ביקורתי כלפי החברה, אם אתה מוצא דברים פגומים בחברה, זה חשיבה ביקורתית. מצאת, יש פה עוני שלא אמור להיות, יש פה ככה שלא אמור להיות. עכשיו, אבל אותם הילדים בעצם במתודולוגיות האלה, נגיד למידה רגשית חברתית, כשאתה חושף אותם נגיד
תמונה, נגיד ראיתי תמונה של ילד באפריקה מול נהר יבש. ואז יש שאלה במצגת הזאת, שמורה יכין במסגרת השתלמות בלמידה רגשית חברתית, שואלים איך הילד מרגיש. עכשיו, ברור שחשפת את הילד למשהו שאין לו שום יכולת להתמודד איתו בכלל. לקחת אותו לשכונת מצוקה. עכשיו, לא לימדת אותו כלכלה, לא לימדת אותו סוציולוגיה, לא לימדת אותו בכלל איך לחשוב על הדברים האלה, מה גרם לזה, מה יכול לפתור. לא לימדת אותו תכנון ובנייה, שהרבה פעמים עצם זה שיש תכנון ובנייה בעייתי, פוגע כן. הופך את השכונה לשכונת מצוקה, גם אם האזור הוא אזור עשיר. עשיר ואזור משגשג. לא לימדת אותו כלום. זרקת עליו משהו שמעורר אמוציונלית מאוד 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 חזק, מעורר תחושת ביקורתיות, אבל חשיבה ביקורתית אמיתית זה דורש ניתוח, דורש ממך להבין, כאילו לחשוב מה שאמור להיות חשיבה ביקורתית, ראיות, ניסוח ולוגיקה, אבל הם לקחו את המותג, את הרעיון של חשיבה ביקורתית, והם בעצם לא עושים את זה. כלומר, הם עושים פדגוגיה ביקורתית, הם מעוררים רגשית. רגע, אבל אתה הגבת על הדברים שאני אמרתי, ואמרת, אתה יכול אפילו עוד יותר לפרגן למורים, גם מורה שמשקיע. המורה יכול בקלות לא להבין את זה בכלל. המורה יכול לחשוב שהוא מודד חשיבה ביקורתית. והוא לא מבין שמה שהוא עושה זה, הוא פשוט מעורר רגשות אנטגוניזם כלפי החברה, נקודה. זה כל מה שהוא עושה. הוא גורם לילד לחשוב, החברה רעה, החברה לא אכפת לה מהסביבה. והילד, הרעיון הוא, עכשיו, האבסורד הוא שכל הדברים האלה, זה דברים שכבר כתובים במפורש, נגיד אונסקו, הם כותבים, מציגים למידה רגשית חברתית כמשהו, קודם כל, לטובת הילד, איך לקדם מיומנויות שונות של ילד, כי זה חשוב לו. אבל יש לך מסמך מאונסקו, שמקדם מאוד למידה רגשית חברתית, שכותב, איך למידה רגשית חברתית מקדמת את אג'נדה 2030. עכשיו, גם אם אתה בעד אג'נדה 2030, המטרה היא שימוש בילד לטובת אג'נדה פוליטית מסוימת. זה הכוונה, כלומר, האקטיביסטים עכשיו, הם חוץ מהאקדמיה, הם בגופים הגלובליים האלה, באונסקו ובאום. והמסמך הזה של אונסקו, הוא לא כותב את המילה סטודנט. אתה יודע מה הוא כותב במקום? Development Agent. סוכן שינוי. מתייחסים לילד בתור סוכן שינוי. עכשיו, במסמך אחר שהם כתבו, לאונסקו גם, על המוסדות להשכלה גבוהה, מה הם כותבים להם? תקשיבו לסטודנטים, הם מעורבים, הם יודעים מה לעשות. אז הם עשו טריק כאילו דבילי, הם באו לילדים, אמרו להם, המחקר אומר ככה וככה, אתם צריכים לזעום. באים למוסדות להשכלה גבוהה, אתם חייבים להקשיב לסטודנטים, הם מבינים, הם בתוך העניינים. אז כאילו יצרת מין דינמיקה, על בסיס כלום, על מה על בסיס לא על בסיס ראיות. והם דוחפים, הם אומרים לך במפורש, אונסקו, אנחנו צריכים לעשות שינוי רדיקלי במוסדות להשכלה גבוהה, והם כותבים לך במסמך הזה שלהם, שהם צריך שיהיה קצין קיימות, או ועדת קיימות. ועדה ברוסית זה סובייט, הם רוצים שליטת הסובייט. ועדת קיימות שתגיד מה צריך לחקור ומה לא. כלומר, הם יוצרים את הדינמיקה הזאת של סטודנטים שעברו את האינדוקטרינציה הזאת, שהם חושבים שהם עושים חשיבה ביקורתית. המורים שלהם חושבים שהם מלמדים חשיבה ביקורתית, אבל הם לא, אין להם חשיבה של ניתוח סיטואציה, ולנסות לא להיבלה בתוך התחושות שלך, אלא לנסות להיות יבש, כאילו יבש. ראיות, תתייחס לראיות כפי שהן, מלמדים אותם הפוך לחלוטין. מלמדים אותם להתרעם, אבל רגע, על מה צריך להתרעם בכל רגע נתון? על מה? זה הגרופ-ת'ינק. זה בעצם הנרטיב האחרון שהאקטיביסטים ייצרו. עכשיו, זה לא סתם אקטיביסטים, עכשיו זה כבר אונסקו. זה כבר האום שמייצר לך את ה-17 מטרות של האג'נדה 2030. אז בעצם יצרו פה גרופ-ת'ינק של אין לך יכולת חשיבה. מה יש לך? להתרעם. להתרעם על מה? על מה שיחלחל לך מהגופים האלה. עכשיו, גברים ביולוגיים בספורט נשים, זה מה שהנאורים אומרים. טוב, זה מה שההורים אומרים. אז ככה אתה כבר יצרת מהפכה תרבותית.
כן, אז בעצם מה שאנחנו רואים בכל הדברים האלה זה שאתה גם מוריד סטנדרטים, אתה גם הופך כל אחד לאיזה מין סוכן צדק, ודבר כזה מאוד מאוד סקסי שנותן לאנשים מהות ומשמעות ואיזשהי דבר למות למענו ולחיות למענו, וזה, שוב, אלה דברים שמאוד מאוד מעודדים, וגם לוקחים את האתוס של האקדמיה שהיא ביקורתית, שהיא לא לוקחת שום דבר כמובן מאליו, את האתוס הזה של הנאורות שכולנו גדלנו עליו, ומשתמשת בו כנגד המערב באופן לא ביקורתי, אלא באופן שרוצה סתם להרוס או ליצור איזושהי דת חדשה, או ליצור איזושהי אמונות ודעות חדשות שהם הטאבו ועליו אסור לדבר. כי אותו סטודנט שדיברת עליו שאמר, שנייה, בוא נבין רגע מי זה פריירי, בוא נבין רגע מה זה פמיניזם באמת, אז הוא יצא מהמשוואה, כי פתאום הוא לא משחק את המשחק הזה של לבוא ללכת עם האינדוקטרינציה הפשוטה והברורה שנותנת לכולם את התסיסה הזאת ואת מה לחיות ומה למות למענו. ובאמת ככה לקראת סיום הייתי שמח לתת את ההמלצת קריאה, אני חושב הכי טובה על הנושא הזה, זה תיאוריות ציניות של הלן פלנקרוז וג'יימס לינזי, והם באו ולקחו מאמרים מחורטטים, הם פשוט המציאו ניסויים שהם כאילו עשו, נגיד זה כלבים זכרים בעצם הולכים ואונסים בגינות סגורות לכלבים, זה חלק מהאקט הדיכוי הגברי, החברה הפטריארכלית, השוביניזם, הגבריות רעילה, זה בעצם זה מה שמוכיח את זה, או הם לקחו קטעים ממיין קאמפ, והדברים האלה, אשכרה, גם מיין קאמפ, ציטוטים וכל מיני דברים בסגנון הזה, אשכרה פורסמו בבית העונים הכי מובילים בעולם, למרות שהם מחורטטים לגמרי, ואין שם שום ראיות, ואין שם שום ניסוי, ואין שם שום, זה לא נתמך בשום דבר, ואנחנו רואים יותר ויותר מהמדעי מרמור האלה, והתיאוריות ציניות חודרות לאקדמיה, הורסות אותה, ואולי הדבר הזה, זה תהליך שישמיד את עצמו, כי ככל שמורסים יותר את האקדמיה, ככה יש לנו פחות כבוד לדוקטורים ולפרופסורים, ולכל מה שיוצא משם, כי אם אני חושב פעם, לפני נגיד 50 שנה, אמרת שמשהו, זה היה מחקר שפורסם בכתב עת מדעי עם ביקורת אמיתים, אז אמרת, אוקיי, אז כנראה זה בוצע כמו שצריך, כנראה זה נכון, כנראה זה לא סתם איזו תיאוריה שיצאה משליטה, והיום אתה יכול לדעת שזה באמת יכול להיות מיין קאמפ, שפורסם באיזשהו גיליון מדעי רק בשביל לקבל עוד פרסום, ומי שרוצה בכלל להבין קצת יותר על מערכת התמריצים באקדמיה, אז יש רעיון שלי עם רננה לויאני על ספר שהיא כתבה, האמת חייבת להיאמר, ובו בעצם היא מספרת על הרגע הזה שבו היא קלטה בתור בתור דוקטורית שרוצה לקבל קביעות יום אחד ורוצה לקבל את הפרופסורה, שהיא בעצם לימדו אותה באיזושהי השתלמות לדוקטורים, איך לפרסם יותר מאמרים, איך לקחת רעיון אחד ולהפוך אותו ל7 מאמרים, במקום הכי נכון והכי קרי והכי ברור והכי קוהרנטי היה להפוך אותו למאמר אחד, שמכיל את כלל התיאוריה, פתאום להפוך את זה ל7 מאמרים, רק כדי לקבל יותר פרסומים בכתבי עת. זאת אומרת, כל המערכת המריצים שם של האקדמיה, גם ברעיון שלי עם תמר אלמוג ועוז אלמוג, לגבי כל שקרי האקדמיה, הם פשוט מראים את זה איך האקדמיה משמידה את עצמה, ואיך בעתיד הקרוב כנראה אנחנו עומדים לעבור למערכת של קורסים דיגיטליים וקורסים אינטרנטיים, שמעבירים גם בפחות זמן, גם בצורה יותר ממוקדת, ובמקום לשאול אותך איזה תיאוריה, יש לך, ישאלו אותך מה אתה יודע לעשות, איזה מיומנויות, האם אתה שולט בפרימייר, בעריכת וידאו, האם אתה שולט בעריכת סאונד, האם אתה שולט בציור, הדברים האלה. לא ישאלו אותך האם יש לך תואר בציור, אלא האם אתה יודע את המיומנויות האלה והאלה. ואפשר לראות באמת את ההשמדה של האקדמיה על ידי השתלטות של גורמים בחוץ, שרוצים להשיג לא את המטרות של האקדמיה, אלא מטרות חיצוניות למטרות של האקדמיה. הבעיה כאן שהדבר הזה לא הולך סתם ככה להשמיד את עצמו. אם לא נבין מה קורה, זה הולך להשמיד גם אותנו. דרך האקדמיה, כלומר, אם היית רוצה להשמיד את החברה, באמת האקדמיה זה נקודת התחלה מעולה, ושם באמת זה נחדר. ואגב, מדעי הרוח, בגדול, אין לנו מדעי רוח, בגדול בהכללה, אנחנו בימי הביניים של מדעי הרוח. מדעי הרוח, כל הרעיון שלהם, הם היו אמורים להגיד לנו מה קורה. הם היו אומרים לנו, מרקוזה זה שיא הטוטליטריות בהתגלמותה. כי זה נכון, אבל הם לא יגידו את זה. הם לא יגידו את זה בכלל. אפשר להגיד שהם לא שמו לב, שזה הגרוע מאוד, כי זה התפקיד שלכם להגיד מה קורה ברוח, אבל שם הדברים האלה קודמו. אבל מהאקדמיה זה חדר כמובן, דרך האקדמיה אתה חודר לחינוך. הנרי ג'רו, שאנחנו שולחים ישראל, משלם המיסים, שולח אקדמיים ללמוד ממנו.
הוא האוונגליסט של פרייר, זה דבר שקשה, לא יודע כמה אפשר להקל את זה בקלות, אבל זה מגיע כבר לחינוך, כלומר, זה כבר מוטמע במערכות. צורת החשיבה הזאת של החלפת, זה כמו בדיאנה ג'ונס, שעושים איזו החלפה כזאת של האוצר האמיתי באבן, אז ההחלפה הזאת של חשיבה ביקורתית אמיתית, של ראיות, ניסוח בהיר, לוגיקה, בהופ, חשיבה ביקורתית של להיות ממורמר, זה משפיע כלל מערכתי, זה נכנס לתוך מערכת החינוך, כבר פרייר נכנס דרך ההשפעה של הנרי ג'רו, ב-1985, זה כבר נמצא המון זמן במערכת. עכשיו, ברגע שאתה שולט על החינוך, כבר דור 2, זה כבר מחלחל לכל המערכות, וכמובן מהאקדמיה גם מכשירים אנשים, כאילו אנשי תקשורת, כאילו כל המערכות בחברה. החברה אמורה להתנהל על פי מאמרים, על פי מחקרים שקשורים למציאות. עכשיו, מה שאמרת על מאמרים שפצלים לשבע, זה בקטנה, זה ממש כאילו שחיתות קטנה, בסדר. זה לא הינדוס מחדש של צורת החשיבה. אנחנו עכשיו בבעיה של דור ומוסדות שלמים, שמקבלים קהל יעד, שהוא יודע לזעום, והוא יודע מי אמור להגיד לו על מה לזעום. שזה הבעיה הגדולה. כאילו, לא סתם זעם אקראי. כלומר, יש מנגנוני חלחול כבר דרך לא יודע, התקשורת, מה שלא יהיה, דרך התקשורת, נגיד מה שקורה בארצות הברית זורם ישירות לארץ. כלומר, השמאל בארץ, ברובד הזה, הוא לא מקורי בכלל, הוא פשוט עושה copy-paste. אם בארצות הברית החליטו שגברים ביולוגיים וספורט נשים, זה מה שקורה עכשיו בארץ. אז כדי להבין את המשמעות בעולם האמיתי, תנסה לדמיין רגע מה קורה אם אתה מנסה להתנגד לזה. מה יקרה עכשיו? אם תגיע לכל המכללות תגיד להם, טוב, חבר'ה, פרייר כאילו רוצה להשמיד את התרבות המערבית, כאילו כן, כי זה מה שהוא כותב, הוא רוצה מרקסיזם, הוא רוצה perpetual revolution, זה התוכנית שלו. כי זה מה הוא עשה, שזה זוועה מוחלטת, זוועה. יש לך פסיכופת, שבספר החינוך שלו לא ציטט אף הוגה חינוכי, הוא ציטט את מאו צטונג, ואת לנין, וכאילו מרקסיסטים כולם, ומעריס את צ'ה גווארה. בוא נוציא אותו עכשיו, ובוא נלמד את הסטודנטים את החשיבה הביקורתית האמיתית. כאילו להרגיע רגשות, לנתח סיטואציה, לחשוב על פתרונות, האם תצליח לעשות את זה? מי יצליח לעשות את זה? השמאל היום בארץ באמת, השמאל נקרא לזה נורמלי, חושב שהוא בעד חשיבה ביקורתית. הוא באמת חושב ככה. הוא לא חושב במונחים של בוא נחליף את החשיבה הביקורתית וזה. אבל יהיה לו מאוד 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 קשה לעמוד מאחורי העיקרון הזה של חשיבה ביקורתית אמיתית, ולהגיד, אוקיי, טוב, אז צריך להוציא את ג'ודס באטלר מהאקדמיה, צריך להוציא את פאולו פרייר ממכללות החינוך. הוא פתאום ירגיש שהוא לא מסוגל לעשות את זה. כן, האמת היא שאולי הפתרון לדבר הזה, זה באמת לא לקחת את המוסדות הקיימים, ולנסות לשנות אותם בפנים, כי הם כבר כנראה לגמרי מושחתים, אלא באמת לאפשר לצד החינוך הממלכתי, עוד חינוך פרטי. כי בסופו של דבר, ההורים הם המבקרים הכי טובים של החינוך. ואם אתה תיתן להורה בית ספר אחד שבו ההישגים האקדמיים, ההישגים של קריאה, של חשבון, של תכנות, של כל הדברים האלה, הם הישגים מאוד גבוהים, ולא מדברים שם על פוליטיקה בכיתה ועל שינוי חברתי, ותיקח בית ספר אחר שיש מורים שכבר נכנסו לראש הזה של לדבר ולהתעסק בכל מיני ערכים ובשינוי חברתי, אז ההורים יבחרו באופן טבעי לשלוח את הילדים לצ'ארטר סקולס, לבתי ספר יותר פרטיים, אולי זה הפתרון. בעצם יש אנשים שכבר צורת החשיבה שלהם מושחתה, ואנחנו יודעים שאחת הדרכים הכי טובות ופשוטות לשנות את דעתם של אנשים, זה פשוט לתת להם תחרות. ברגע שבן אדם יש לו תחרות, והוא רואה שהוא מתחיל לאבד לקוחות, ושהוא רואה שהשורות מתרוקנות, בין אם זה בעסק, אתה חושב שהמנה היא טוב שהיא מלוכה כל כך. אוקיי, לא, הלקוחות יראו לך ברגליים שהם מדרגים את המנה הזאת נמוך. כשהייתי עכשיו בניו יורק עם אחי, אז היה איזשהו עסק שכתב שהוא פתוח עד 3:30 ביום שישי, עסק יהודי, כשר. הגענו לשם בשעה 2:10, העסק היה כבר סגור. דירגנו אותו בגוגל מפס, ואז הוא מיד התקשר, מיד שלח תגובה, חברים, אני מאוד רוצה להזמין אתכם לארוחה חינם על חשבוני, כאילו, דברים כאלה לא היו קורים במשרדי ממשלה, או במקומות שאין להם תחרות מבחוץ. העסק הזה יודע שיש לו תחרות, ולעומת זאת, היינו בעסק כשר ביוטה, העסק היחידי שכשר בסולט לייק סיטי, וזה המקום הכשר היחידי בכל העיר. אני חייב לומר שרמת השירות ורמת האכפתיות הייתה מאוד גרועה, וכשהוספנו שם ביקורת לא טובה על העסק הזה, אף אחד לא התקשר,
אף אחד לא התנצל, אף אחד לא שלח לנו איזו תגובה, או הציע לנו לאכול ארוחה בחינם, כלום. למה? כי אין לו תחרות. זאת אומרת, אני מאוד מאמין גדול בתחרות, ואני חושב שאולי זה יכול להיות הפתרון לכל המוסדות האלה שהושחתו, אבל כל עוד אין תחרות, דבר ראשון צריך לעודד אותה, כמו שאני משתדל לעשות בפודקאסט, ודבר שני, צריך להכיר אותה, כמו שאתה מנסה לעשות בהרבה מאוד בימות, אז אני מאוד ממליץ להאזין לרעיונות הקודמים שהיו לך אצל אלכס טייטלין, ובקורס שעשית על מרקסיזם בפורום קפה שפירא, ופשוט תרשמו צבי שלם, בזמן זו גם נודה לך, וככה אפשר להגיע לכל התכנים. אני רק כן רוצה להגיד שאני חושב ששוק חופשי לא יפתור כאן את הבעיה, אני ממש לא חושב שזה יקרה, כי הדבר שאנחנו מתמודדים נגדו, כן, חדר להמון המון מערכות, והשפה ולבבות של אנשים, ככה שזה לא נראה לי עובד, ואני חושב שכחברה שרוצה לשמר את עצמה, כן, זה דבר שהדבר הכי ראוי בעולם להשקיע בו משאבים, כן, של החברה. כן, אם אנחנו מאמינים בחשיבה ביקורתית אמיתית, שאנחנו רוצים לטפח אזרחים שיודעים לחשוב על בסיס ראיות בצורה הכי נקייה שאפשר, אז זה דבר שכן צריך, כן דבר, אני רוצה את זה ריכוזי, זה חשוב ומשמעותי. אז הגענו לדילמה מאוד ברורה בינינו, אני חושב שכל עוד שהמומחים והאקדמיה וכל בעצם האליטות התרבותיות, הן אליטות שבעצם או משתפות פעולה בהסכמה או משתפות פעולה בשתיקה עם אותם הוגים רדיקליים, אז קצת קשה לי לראות איך השינוי הזה יבוא מלמעלה למטה. אני הייתי מאוד חושב שהדרך מלמטה למעלה של הגרסרוטס היא דרך טובה ביותר, אבל יכול להיות שנשאיר את המחלוקת הזאת לשיחה הבאה שלנו. צבי שלם, תודה רבה. תודה רבה. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס. מחכה לכם.